מה העניינים? היי, ברוכים הבאים. בדרך כלל אני לא מדברת לפני הקטע הראשון, אבל הייתי צריכה לאסוף את כולם. אז כיף גדול שבאתם, ונשאיר את הדיבורים לאחר כך. ניתן למוזיקה להתחיל. Oh,
תודה רבה. אז שאלו אותי מקודם אם אני מתרגשת, ועניתי שלפעמים לא, אבל הרוב כן, ובמיוחד היום כן. גם כי יש פה חבר מאוד מאוד טוב שלי, שגם עשה פה את הסאונד, ומקליט איתי אלבום, וגם אחותי פה, אז כאילו שיש אנשים קרובים, זה דווקא מאוד מאוד מרגש. ויש פה גם כל מיני חברים שלא ראיתי הרבה הרבה זמן. אבל בגדול, נראה לי זו תופעה אחרונה לזמן הקרוב, שלי לפחות, גם כי אני לוקחת כזה טיים מאוד קטן, וגם כי who knows, יש מצב שהחזרים מגיעים מחר, ולכן זה מרגש וכיף, וממש ממש ממש תודה שבאתם לכל מה שקורה פה. Yeah. אז הקטע ששמעתם עכשיו ושניגנתי נקרא לוויון, זה שיר שנכתב באי האוניון על ידי זמר ופרקשניסט מדהים בשם דניאל וארו. ואז התרנגולות. חשבתי שיש קבוצת בנות שמצחקקות מאחורה, אבל כאילו לא הבנתי מה. אוקיי, אז כן, חזרה לשיר. אני מאוד מאוד נדלקתי על הגרוב שלו והמנגינה שלו, שלמדתי באחת המסגרות שלמדתי בסיינה, באיטליה, לפני הרבה שנים, ורציתי לעשות עם השיר הזה משהו, בגלל שזה שיר שמגיע מאי, ומוקף ים, וגם אני מאוד מאוד אוהבת את הים. אז אפרופו אביטל, מה שדיברנו מקודם. אז כתבתי לו מילים בעברית. הקטע הבא נקרא רוחות מדבר. Oh,
אז בשנה האחרונה יצא לי להופיע הרבה בסיטואציות כאלה, והופעות חצר, והופעות סלון וכולי, וזה פשוט כיף לא נורמלי, וגם יש כזה הזדמנות להכיר ולראות בעיניים ולדבר, וגם קצת יותר לספר סיפורים. אז אנחנו התחלנו באי ועברנו למדבר, שמבחינתי הים והמדבר, שני אזורי טבע שאני מאוד מחוברת אליהם ונותנים לי המון המון השראה. והמדבר בעצם גם לקח אותי, המדבר והמוזיקה בעיקר, לקחו אותי למערב אפריקה לפני כמה שנים. לשלושה חודשים למדתי שם מוזיקה אפריקאית וכולי וכולי. כאילו וכולי וכולי זה כי יש עוד סיפורים, אז אני כזה שומרת. והקטע הבא זה עיבוד שעשיתי מאוד מאוד פשוט לג'מבה וקול, לשיר של שני יוצרים מדהימים, עמדו ומריאם, שהם זוג והם זמרים עבריים ומוזיקאים מדהימים. טובלה קונו. מה הצבעתם לשם? יש הקטע כאילו של ההופעה זה זריחת הירח, אחד מהקטעים, אז יש שם את הירח.
לפני 8 או 9 שנים נסעתי למרוקו עם אחותי ועוד 3 חברים מאיטליה. נסענו לפסטיבל אסווירה, למוזיקת גנאווה, וואו. כמה בגדים שווים קנינו שם, זה א', ב', פשוט היה מדהים, פשוט מלא השראה וממליצה מאוד. אני באותו זמן התחלתי סיפור אהבה בארץ, וככה בין הגעגוע והמסע והכל, כתבתי את נשיקה ממרקש, ואני רוצה להקדיש את השיר הזה לאחותי האהובה, שאני אוהבת אותה, אהבת נפש, דנה, זה בשבילך. זה מסוג הרגעים שאני שואלת את עצמי, למה לא בחרתי במפוחית? כאילו, פשוט יש מלא טיפים. שחר, זה יוצא בחוץ? גיטרה, כי נראה לי משהו פה לא מכוון לי. אוקיי, בסדר, טעות שלי. מהתחלה. Thank you.
ששמעתם באמצע זה בערבית אלג'יראית, למדתי את זה מחבר מוזיקאי מאלג'יר, והטקסט הוא מאוד ככה עמוק מהשורשים. זה טקסט ששרים באצטדיונים במשחקי כדורגל, וזה אומר משהו כמו אלוהים פליז, כאילו אלוהים בבקשה תעזור לנו ברמת הגול והמשחק. הייתי חייבת ככה להשחיל את זה. לא מעבר לו כי זה מזיז פקר. אוקיי, מה שומכם? הכל טוב? כן, כן, כן. אוקיי, מה עם קצת תאורונת כזה לאנשים? מה אתם אומרים? נורא חשוך קצת כזה בקטנה. כן, כזה. מה אתם אומרים שם? נוח לכם? ושלום? להמשיך לנסות עוד? בואו ננסה שיר אחד, ואם זה פחות מגניב לנו, אז נחבר. ואנחנו שוב מתקרבים לאזור גיני המערב אפריקה. שיר עם טקסט מהמקורות מאפריקה, מאוד טקסט מאוד עמוק רוחני. אהו, בתכלס השיר הזה הוא במלינקה, והמילים שלו לשיר קוראים בגה גינה. בגה זה נשים, גינה זה גיניה. הטקסט שלו אומר: נשות גיניה, נא לעלות על הגגות של הרכבים ולרקוד. בגלל שהטקסט הזה מאוד עמוק ונגע לליבי, החלטתי לקחת אותו קצת לכיוון אחר, כיוון קצת יותר שלי. מעבר מה, מעבר מה יהיה, מעבר מה.
שהתארחתי אצלהם ונכתב השיר הזה שזה סוג של שיר תפילה שבפנים שזור פיוט שאני מאוד מאוד אוהבת שנקרא אל חביבי יורד מהעיניים אני
יש לי חבר טוב שהוא סופר ילדים מאוד מאוד ידוע, ינץ לוי, והוא גם כותב ספרים למבוגרים. והוא נתן לי לקרוא את הספר שלו, תוחלת החיים של אהבה, והסוף, הסוף, הסוף של הספר, ממש פסקה אחרונה, פשוט שובתה אותי. כל הספר מדהים, אבל הפסקה האחרונה הזאת אני הייתי חייבת לעשות איתה משהו. אז הנה היא לכם. שאיפה ונשיפה שלנו, בכל מבט עיניים, בכל צלילים. וכשהיא מתרחקת ונסוגה, אנחנו ממציאים אותה, מדמיינים אותה, מייחלים לה, לתקווה. כשהיא נעדרת, כשהיא באה וחולפת, פגים איתה הספקות והשאלות והתהיות והשאיפות. ושם, במקום הריק הזה, הפלא ופלא, לא נולד ייאוש, לא נולדת אכזבה. אין עתיד ואין עבר. במקום הריק הזה, נולדת אהבה. הקטע הבא נכתב בהשראתה של מרסדס סוסה. טודו קמביה. Thank you.
שאתם שומעים פה הם באלבום שהוצאתי לפני 3 שנים, שנקרא לה ג'יטנה, שזה הצועניה באיטלקית, והוא משלב המון מוזיקת עולם, אבל עם כל מיני השפעות ופיוז'ן שכזה, במספר שפות. יש קצת אלבומים בכניסה, מי שרוצה לקחת אותו הביתה. והשנה הקלטתי גם אלבום פנטם, שהוא כולו מאולתר, על 3 כלים שונים. אותו אפשר למצוא רק בפלטפורמות. וממש עכשיו סיימתי להקליט פה בראש פינה אלבום של שירים חדשים בעברית שיצא לאור שנה הבאה. יס, מאוד מאוד מרגש. וזה שיר מתוכו שנקרא למיה תארה, שיר שכתבתי בזמן שחייתי באיטליה, למדתי שם מוזיקה 4 שנים, וכל הזמן הייתה את השאלה הזאת של איפה הבית, מה הבית, איפה הוא, איפה שהלב, איפה שמוצאים, איפה שלומדים. כל הזמן זו שאלה שתכלס גם מלווה אותי היום, ואני מניחה שעוד הרבה אנשים, במיוחד בתקופה הזאת, של כזה עניין של זהות מחדש. אז זה השיר, למי יותר? Yeah.
אוקיי, זה שיר חדש, גם לכבוד הירח מלא. ו... זה שיר שבעצם מוקדש לכל הנופים. שתכלס אנחנו מאוד, אנחנו כמו הירח, אנחנו פשוט מושפעות ממנו, זזות ומשתנות. ואולי המילים פה ידברו גם אל הגברים שביניכם, וקצת יגרמו לכם להבין אותנו. טיפה יותר טוב. איזה כיף איתכם.
שנייה, את רוצה להודות לגל ולאבי. אבי שמערך את הרפול, וגל שהסביר לכם, בנתה לכם ועשתה, ופה ושם ובשלב, על כל הדברים, אז תודה רבה. אתם מאמינים, שלכם. זה וואו. קטע הבא הוא עיבוד לנינה סימון, סילה אין וומן. תכלס, מי שרוצה לקום ולרקוד, יש פה איזה עניין עכשיו. אוקיי, זה הולך ככה.
רוצה סופר להודות לכם שעשיתם את הדרך לפה. באמת, תודה לכל אחד ואחת מכם. כפיים לכם. תודה לך. קטע הבא נקרא It's Time to See the Light. לפחות בשבילי הוא מאוד רלוונטי לימים חשוכים אלו. המלך בשדה. סתם. כן, תקופה אלו לא פשוטה, אבל יש רגעים מדהימים כמו היום. וכמו המוזיקה, וכמו חברים טובים במשפחה. אז מוקדש לכם. Thank you.
תודה רבה חברים, תודה רבה לשחר קאוטמן על הדברה וסאונד מדהים. תודה לגל. יש אוכל ושתייה, ומי שלא סידר ענייני תשלום, אני לא בעניינים, גל היא יודעת הכל, היא המלכה האם של כל הסיפור פה. והמון המון תודה לאבי על המקום ועל הסידור, ואתם מעניינים כולם. יש פה שאלה מהקהל, מהשמלה הוורודה, מה את רוצה לשאול? מה השאלה? להמציא שיר? אין בעיה, חד משמעית, קטן עלייך. מחר בבוקר, אחרי ארוחת הבוקר, תלכי לחדר שלך ותמציא שיר. אני מבטיחה לך, זה יקרה. על כל דבר בעולם את יכולה. עכשיו? יאללה. בואי תעמדי פה אבל. ליה, שיר של ליה. שלום, קוראים לי ליה, ואני אוהבת לרקוד ולשיר שירים. והיום יש לי שיר ממציא. אוקיי. זה ספר פעם, לפעמים שדברים נופלים או משהו כזה, דברים מתפרקים. Thank you.
אחד.